הכירו את הגלקסי נוט 10 פלוס, מכשיר הדגל של סמסונג. הוא כולל הרבה חידושים, שבניגוד לקודמיו לא פונים רק לאנשי עסקים, אלא כמעט לכולם. אם הייתי בוחר מילה אחת לתיאור גב הזכוכית של הנוט 10 פלוס, היא תהיה דיסקו. מינרלים בגב שוברים אור וגורמים להחלפת צבעים ונצנוץ. חבל שאין כאן ציפוי דוחה שמנוניות, כדי שטביעות אצבע פחות יבלטו עליו. ל-10 פלוס יש מסך בגודל 6.8 אינץ', הכי גדול ששמה סמסונג בטלפון היד. החברה נתנה לו מסגרת דקיקה כדי לצמצם את הגודל והמשקל. זה חצי עבד, ה-10 פלוס דק וקל יותר מהנוט 9 של השנה שעברה, אבל חברים, זה עדיין טלפון ענקי. למשל, אלא אם קוראים לכם שקיל אוניל, לא תוכלו להקליד בו ביד אחת, וטלפון בגודל כזה מצריך הסתגלות. המכשיר עמיד במים ואבק, ומסגרת השלדה עשויה פלדה, כדי שיתמודד טוב יותר עם נפילות. יש עוד חדשות טובות. כפתור ה-BXB היהודי, זה שמפעיל את הסייענית החכמה הגרועה של החברה, ותפקידו העיקרי הוא להילחץ בטעות, בנוט 10 הוא הוסר. והחדשות הרעות, גם שקע אוזניות הסטנדרטי. המסך של ה-10 פלוס משובח, וכל סופרלטיב התבזבז פה. זו אחת התצוגות הכי חדות, צבעוניות ומפנקות בשוק. תחת המסך ישנו סורק טביעות אצבע מהיר ומדויק. את ה-S-Pen הנשלף עדיין מאפשר כתיבה על המסך בין השאר כשהוא סגור, תרגום טקסט וציור מאוד מאוד מדויק. והפעם החליטה סמסונג להפוך אותו למתק סמים. העט קיבל יכולת זיהוי דפוסי תנועה וסמסונג מאפשרת לשלוט על המצלמה בעזרתו. זה גימיקי ומיותר לגמרי. זיהוי תנועה בטלפונים היה מיותר עוד בגלקסי S4 של 2013. מצד שני, לעט יש ערכה למפתחים, כך שאולי מישהו ישלב אותו למשל במשחק סטייל הארי פוטר. העט יכול גם לצייר באוויר ולשמור רישומי מציאות מוגברת, כך שמה שציירתם יישאר וירטואלית היכן שצויר. גם זה גימיקי אבל חמוד ופונה לדור הסטורי. מערך הצילום של הטלפון מפיק תמונות מעולות גם בתאורה בעייתית. יש לו זום של פי 2, פחות מכמה ממתחריו, אך איכות טובה מאוד. הצילום בלילה מרשים אף יותר, עם מוד ייעודי שמאיר היטב את הפריים בלי לאבד יותר מדי פרטים. גם צילום הסלפי מוצלח, אך השיפור המשמעותי ביותר נעשה דווקא בווידאו. סמסונג נתנה לנאות מערכת עיצוב מעולה, מצב פוקוס דינמי לצילום קליפים עם טשטוש רקע ושיפורים לצילום בלילה. הדבר הכי חריג שעושה מצלמת הנאות הוא סריקת עצמים בתלת ממד והפיכתם לאובייקטים שמחקים תנועות של אנשים. הנאות חזק, חזק מאוד, בעצם חזק מדי. יש לו המון זיכרון פעולה, ברמה של יותר מלרוב הלפטופים בשוק. שבבי זיכרון צורכים אנרגיה כל הזמן, גם כשלא נדרשת מלוא עוצמתם. התוצאה, למרות הסוללה העוצמתית, זמן הסוללה עומד על יום בשימוש סביר. זה כשהנוט 9 החזיק גם יומיים, אבל הביצועים מעולים ולא חשתי בשום צל של השתהות בפתיחת והרצת אפליקציות. ה-10 פלוס הוא הטופ של סמסונג ואחד הטלפונים הכי מרשימים שראיתי. הוא מהווה רוח חדשה בסדרת נוט, לא עוד סלולרי מגודל לאנשי עסקים, מעצבים וכאלה, אם כי מכשיר לכולם. כל התכונות החדשות בו הן יישומי בידור ופנאי לדור האינסטה שהתענג עליהן. אבל זה לא מכשיר לכל כיס. קודם כל פיזית, מכשיר כזה ענק מצריך הסתגלות, למידה והתעסקות כדי להוציא ממנו את המקסימום. וגם כספית, זה טלפון יקר נורא, וחסידי העת יוכלו להתפשר על הנוט 9 שכבר עולה חצי ממחירי 10 פלוס.